לא מאמין, זה תמיד מצחיק אותך. בסדר, הבנתי, את בדאון כי נגמרו הצילומים והשופינג לא עזר. נכון? לא, כל אחד מהחברים שלי מגשים את החלום שלו. תמי דג'ה, שון סוכה, מאיה מצערת, דניאל, ורק אני. לא עושה כלום. אז תמכרי לימונדה. מה? מה קשור לימונדה? זוכרת שבכיתה ג' רציתי לקנות אופניים? אבל אמא שלך לא הסכימה לקנות לך? ואז הלכנו לקטוף מעץ של השכנה שלך את כל הלימונים כדי להכין לימונדה ולמכור בשכונה? נכון, איך שכחתי מזה. ואת השכנה שלך באה אלינו והיינו צריכים להביא לה את כל הכסף שהרווחנו כדי שהיא לא תלשין להורים שלך? לא הבנתי איך זה קשור, אבל תודה שהזכרת לי שנכשלתי גם בלמכור לימונדה. אני הזכרתי לך שאת בן אדם שנלחם בשביל מה שהוא רוצה, ולא מפחד להסתכן, ולגרור את חברים שלו להסתכן יחד איתו. את אף פעם לא ויתרת על מה שאת רוצה. אז אל תתחילי עכשיו. טוב? טוב.